נכנסת לפוקוס, את מתרכזת בטיפוס, יד רגל, יד רגל, יד רגל, שזה מצליח, זה פתאום נהיה קל. הגיעו עשרות אלפי מפונים לאילת. הדבר הראשון שחשבתי לעשות, לקחת מי שירצה מהם לפארק תמנע, לטפס, לגלוש. באמצע אוקטובר היינו שתי משפחות, שלוש משפחות, חוויתי את כל הציוד האישי שלי, וככה זה התחיל. כל מי שהגיע אמר לי, וואו, איזה מדהים זה שיש את זה. השמועה הזאת עשתה כנפיים. היום יש לנו מערך של עשרות מתנדבים, וזה נע בין 30 לבין 60 כל פעילות כזאת. לי זה מאוד ברור. מה היתרונות, מה האיכויות של, לצאת החוצה לטבע, למדבר, בטח ובטח לאנשים שעברו מה שהמפונים האלה עברו. עוד לפני הטיפוס והסנפלינג ולהגיע למצוק ולהתאתגר. זה קודם כל שפיות. הרגע הזה של שקט במדבר המדהים הזה ש... של פארק תמנע, יש בזה משהו מרפא. הצלחה זה מי שבא לקח על עצמו איזשהו אתגר, להתגבר על זה. ולפחד ולהתאתגר מרצון אחרי מה שהוא עבר, זה לא מובן מאליו. להתנתק מהחבל, לקחת נשימה, לחייך ולהגיד קודם וואו, ואחרי עוד שתי נשימות אני רוצה לעשות את זה עוד פעם.